We're really excited to start a new EuroLeague season. Every year it becomes even more challenging, and the quality goes up. And I really, I like it. I love it. It's going to be really challenging, and we miss. I mean, it's about time we miss that the atmosphere of usually Thursday's nights here in Menorah. אהלן עודד, שלום, בהצלחה קודם כל. תודה. באופן טבעי אני אשאל על וייד בולדווין, אם אתה יכול לתת לנו איזושהי בהירות שיש לכם לגבי אורך הפציעה, האם מתכוונים להביא מחליף, ובמיקרו, מה עושים מחר מול קו אחורי לא רע בכלל, כשהקו האחורי שלכם דליל יחסית, בלי בולדווין. כן, נכון, הקבוצה... בנינו את הקבוצה אולי מעט יותר רזה, עם דגש על המשכיות, ווייד הוא, החיסרון שלו הוא מכה גדולה עבורנו, בשיבוש גדול בתוכניות, בטח מבחינת הטיימינג של הדברים שקרו. אני רוצה להאמין שזה לא כזה חמור, אבל אנחנו צריכים להתכונן גם לסיטואציה שאולי אנחנו נחסר אותו לתקופה. הוא יעדר מהשניים, שלושה משחקים הקרובים בערך, ונבחן את זה בהמשך. כמובן שכולם מבינים את החשיבות שיש לווייד, וזה נכון. אנחנו כמערכת נצטרך לראות איך אנחנו מתמודדים עם הסיטואציה הזו. לגבי מחר, כן, נחסר אותו מאוד, ונהיה מאוד דלילים לעומת קבוצה עמוקה. היורוליג, אני חושב, קבוצות הבינו, התחמשו ובונות סגלים רחבים ואיכותיים. אבל אנחנו מתחילים אחר עונה, גם אם נהיה חסרים את וייד, עם האנרגיות הנכונות, נרצה לנצח את המשחק. עודד, זה הרגיש שקדם העונה הלך לכם ביחסית חלק והכל היה רגוע וההמשכיות עבדה, ואז וייד נפצע, ואז ג'וש נפצע. כמה אתה מודאג עכשיו שהכל קורה ערב הפתיחה של היורוליג? מודאג מאוד. אני חושב שגם אם שניהם ב-100%, אני חושב שזה היה לא פשוט מחר. אנחנו משחקים נגד קבוצה טובה, כמו שאמרתי, מאמן לא רע, אבל אולי המאמן הכי טוב שיש, שגם שם יש המשכיות. ואפשר להרגיש את זה. הם קבוצת התקפה מהטובות ביורוליג, אני ספק שגם השנה זה יהיה כך. הם כמעט בכל עמדה יכולים לקלוע מבחוץ, קבוצת קלייה מאוד מאוד טובה, מבצעת בהתקפה בצורה יוצא דופן טוב, וצריך להיות מאוד מרוכזים. וזה הולך להיות אינטנסיבי. ראינו השבוע, גם נגד ירושלים, היה קשה, היינו קצת קצרים, זה לא הולך להיות יותר קל מחר. אבל כן, יש בהחלט בפציעות גם של ג'וש ובטח של וייד שיעדר מחר, פגעו לנו בתוכניות בצורה משמעותית, אבל פה כולם צריכים לעשות את הסטפ-אפ ולהביא את התוצאה. היי קואץ', בוקר טוב. כשמסתכלים על מה שהיה ביום ראשון האחרון עם ירושלים, זה הרגיש שאין לכם באמת את הפריבילגיה של לורנזו בראון אפילו יום פושר, בטח בהינתן הסיפור של וייד. וזה היה נראה גם שמבחינת כליה מעבר לקשת, סורקין וחסיאל עדיין לא מרגישים מספיק בטוחים לזרוק משם. איך אתה פותר בעצם את הבעיות האלה לקראת חמישי הקרוב, וכשאתה רואה את ההמשכיות שהייתה לכם, כמה זה משמח אותך? כי בסופו של דבר יש הרבה קבוצות שנבנו מחדש, וזה נותן לך כאן סוג של יתרון טוב לנקודת פתיחה. יש כמה קבוצות, כן, שנבנו ממש מחדש. אתה יודע, יש גם לבנות עם המון המון כסף מחדש, שזה גם לא רע. תראה, יש דברים שאי אפשר לפתור אותם מהיום למחר, ואלה דברים שפחות מדאיגים אותי, זאת אומרת, שחקנים כן יש להם ביטחון
ויש שחקנים עוד חדשים ש... כמו קליבלנד, כמו וויב, ריברו, שצריכים עדיין ככה ללמוד עוד קצת ועוד דקויות, וזה אין לי ספק שזה ילך וישתפר עם הזמן. ולגבי לורנזו, שנה שעברה התמודדנו עם סיטואציות שפציעות גם שלו וגם של וייד, שגם שם היינו צריכים, לא הייתה להם את הפריבילגיה למשחקים בינוניים. גם בדרך שפרטיזן שומרים, אני חושב שהם ישימו עליו דגש מאוד מאוד גדול, יהיה לה עומס, אבל לורנזו ידע להתמודד עם סיטואציות כאלה בעבר. אנחנו סומכים עליו. קואץ', כשאתה מסתכל על התמונה הגדולה וגם על החיסרון של וייד בולדווין, יש לך בעשר המשחקים הראשונים של העונה שש קבוצות פלייאוף, פלוס הכוכב, פלוס פנאתינייקוס. כמה חשוב זה להתחיל עם ניצחון מחר בערב? חשוב מאוד, בטח פה בבית. וכמו שאמרתי, קל זה לא הולך להיות. נגיד, אנחנו משחקים נגד קבוצה טובה, שגם נראה טוב ונראתה טוב בהכנה, וגם לה יש המשכיות. אבל זה האתגר, זה האתגר, והולכים להיות משחקים מאוד איכותיים. לא הייתי ממהר לקבוע מי הולך להיות פלייאוף או לא, אני חושב שיש לפחות 14 קבוצות שהתמודדו על הפלייאוף. נצטרך לחכות, כל משחק הוא קשה, ובטח בסקיידול הזה, כמו שזה נראה כרגע, גם נהיה קצרים קצת, אז התקופה מאתגרת. קואץ', בהצלחה לעונה הקרובה. תודה. כמה זה יהיה קשה עם הפציעה של ג'וש, ונראה קצת חסר בקו האקדמי, במיוחד עם השחקנים של פרטיזן ושחקנים חדשים כמו פרנק קמינסקי, שהוא לא שיחק באירופה בעבר. כן, אני חושב שקמינסקי מוסיף להם קצת ורסטיליות, בטח התקפית, הוא שחקן מאוד מוכשר, שמוסיף דברים, כליה טובה מבחוץ, שיצריך מאיתנו נגד הרכבים מסוימים לעשות גם דברים אחרים הגנתיים. ג'וש כמובן, מאוד נקווה שהוא יוכל לשחק והוא יהיה במיטבו. אני רוצה להאמין שזה מה שיהיה, כי הוא חשוב לנו בשני צידי המגרש, גם הגנתית וגם התקפית. שתי שאלות אחרונות, גיא ומשה. נראה, שלום, קודם כל בהצלחה לעונה החדשה. נראה שמחר העומס יהיה יותר גדול על תמיר בלט. התפקיד שלו יהיה ממש להריץ את הקבוצה. ונראה שאתם, האם אתם מתכוונים להמשיך במשחק הריצה, המשחק המהיר שלכם, שלשות, שיהיה חשיבות לווב, לקלעי השלשות, לקליבלנד, לחץ על כל המגרש. נראה שבמשחק העומד התקשיתם מאוד נגד ירושלים עם ריברו וג'וש ניבו. איך אתם מתכוונים לפתור את הבעיה מחר? אנחנו קבוצה שאוהבת לרוץ, יכול להיות שיהיו לנו הרכבים שנוכל לעשות את זה יותר טוב. לגבי תמיר, גם על תמיר יש בטח עם חסרונו של וייד, יהיה לו תפקיד יותר משמעותי. זה תמיד מרגש לפתוח עונה, בטח כשאתה בקבוצה אחרת. אין לי ספק שתמיר, לבוא לקבוצה חדשה זה לא קל, גם אם אתה מכיר חצי מהחדר הלבשה. אבל תמיר, כמו שדיברנו על לורנזו, אנחנו סומכים עליו, והיורוליג זה לא משהו, זה לא מגרש חדש בשבילו. הוא בא עם ניסיון יורוליג. וגם הוא, ככה צריך עוד פעם להתרגל לשיטה החדשה, ואין לי ספק שכמו שאר השחקנים החדשים, הוא הולך ויהיה יותר טוב. קואץ', ראינו את הקבוצה משחקת כבר בכמה משחקים בהכנה, זה באמת נראה שהיו רגעים ממש ממש יפים של כדורסל, אם זה בשטף, ברמת הביצוע, ומצד שני עדיין ברור שהקבוצה צריכה זמן, וזה לגיטימי. השאלה היא, בנקודת הזמן הנוכחית, כמה אתה מרוצה ממה שאתה רואה, ואיזה עוד אלמנטים אולי אתה רוצה להוסיף, לעשות יותר טוב ברמת הליטושים? כמו שכבר נשאלתי בשבועיים, שלושה האחרונים על העניין הזה, אני חושב שקשה למצוא באירופה מאמן שבשלב הזה מאוד מרוצה ממה שהוא מקבל. אנחנו ערב משחק פתיחה של היורוליג, ועדיין לפני, אנחנו ממש לפני אימון מסכם, ועוד יש לי בראש דברים שעוד לא הספקנו לעשות ולא... שלא מספיק חידדנו ולא מספיק עבדנו עליהם.
למרות ההמשכיות שהייתה לנו, יהיו כל הזמן דברים שאנחנו צריכים לתקן תוך כדי תנועה, לא עם יותר מדי אימונים, אבל זה באמת האתגר שלנו כצוות, להיות מסוגלים להשתפר תוך כדי תנועה, אבל שוב, קשה להיות ממש מרוצה בשלבים האלה.